אני אסתר פרידה. אני במרכז אוניברסיטאי באריאל עובדת, יש לי מעבדה לביולוגיה התנהגותית. ובגדול התחום שלי זה לגלות את הבסיס הביולוגי של התנהגות. מהו המולקולות שהם פעילים כאשר אנחנו מרגישים חוויות מסוימות. ובפרט אנחנו מתעניינים וחוקרים את הקנבינואידים ואת הפוטנציאל התרופתי של הקנאביס. אנחנו גילינו בשיתוף פעולה עם קבוצה באיטליה שיש אנדוקנבינואידים אפילו בחלב האם. המערכת מתקיימת כבר אצל התינוק והחומרים נמצאים גם כן בחלב, אז סביר להניח שיש לזה איזושהי משמעות פיזיולוגית בשביל התינוק. ואנחנו כמובן כולנו יודעים שקנאביס מלא את התיאבון. בטח גם אצל התינוק יש איזשהו מין, אולי הקנאבינואידים נותנים איזשהו טריגר או איזשהו מרכיב של תיאבון. כל רופא ילדים שאני דיברתי איתו אחר כך, הוא אמר, כן, יש בעיה גדולה אצל הרבה ילדים, ואנחנו אפילו לא יודעים את האחוז. הרבה ילדים שאנחנו רואים, הם לא אוכלים, לא יונקים, לא מהאימא ולא מהבקבוק, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, ואין לנו פתרון, ואין לנו תיאוריה אפילו. באופן מיידי, אם אנחנו נותנים אנדוקנבינואידים או קנבינואידים, אנחנו מפעילים את הקולטנים, ורואים את מה שאנחנו רואים במסגרת של האכילה והיניקה, אז אנחנו רואים עלייה בתיאבון. אנחנו גילינו את התפקיד החיוני של האנדוקנבינואידים ליוניקה של הוולד. אז זה עוד שלב התפתחותי שהם מאוד מאוד חשובים.